ערב שבס קוידש, פרשס משפוטים. סיפר רב שולם שפדרון, ששמע מרב הלל אופיאן, מרב צבי ברוידה, מחותנו אלתר מקלם, ששמע מרב ישראל סלנטר, השבוע יורצייט הגדול, שרב ישראל שמע מרב זונדל מסלן, ששמע מרבו רב חיים וולוז'ינר. כך סיפר לי האבא מפיו של הרב רב שולם משפדרון. עוד הפעם. הרב רב שולם, רב ללופיאן, רב הירשבוידה, אלתר מקלם, רב ישראל סלנטר, רב זונדל סלנט, רב חיים וולוז'ינר. והכל מגיע מאבא ששמע מרב שולם משפדרון. רבותיי, שווה לשמוע, שווה לשמוע. אמר דיקה מי זה. אחד הבחורים בוולוז'ין חלה מאוד. הבחור גאון בתורה ומופלג בכל מידה נכונה. כל הרואה אומר כזה ראה וקדש. המחלה שלו התגברה, עשו בישיבה משמרות ביום ובלילה, לסעוד אותו ולתמוך בו. הגיע מצב שלא התאפשר להשאיר אותו בישיבה. ביקש רב חיים וולוז'ינר מחבר שיסה איתו הביתה. ההורים יטפלו כמו שצריך, ישלחו אותו לרופאים, והזוג החולה עם החבר יוצאים לדרך ארוכה ארוכה. לילה אחד לנו באכסניה, ונשארו שם חייבים 7 פרוטות. הבעל הבית הסכים, תחזירו לי כשיתאפשר לכם, אולי בחזור. המשיכו בדרכם עד שבאו לבית של המשפחה של החולה. החולה הודה בחולב לחבר המסור, נתן לו 7 פרוטות ומינה אותו לשלם את החוב לבעל האכסניה. הבחור המלווה אחרי נסיעה מתישה שכח מהכל. חזר לישיבה, שקע במעיינות הרשב"א והרמב"ן עם כל הגשמק. ליום עם השמועה עשתה לה כנפיים, שהמצוין הגדול הלך לעולם שכולו טוב. תלמידי הישיבה התאבלו עליו ועשו מספד גדול. נהוג היה בוולוז'ין שכל התורה לא פסק מעת לעת. התלמידים התחלקו לקפוצות, כל חבורה בשעות אחרות. ורב חיים היה נכנס ויוצא בכל שעות היממה. מספר ימים אחרי פטירת הבחור, השעה אין סזגר 1 בלילה אחרי חצות, ורב חיים מסתובב שקוע בתלמודו מחוץ לבית מדרש. והנה הנפטר צועד לקראתו, עלה בדיקרמנש כחי לכל דבר. רב חיים האיש קדוש וטהור לא נרתע, הוא התקרב לעבר הנפטר, הושיט לו יד, שולם עליכם, מה נעשה בדינך? והנפטר מספר, זך וטהור הייתי בחיי, מעט העבירות שבידי נתמרקו על ידי האיסורים בימי חולי. הלכתי מהעולם ובעלתי על ידי שרפי מעל על הפרגות שלי בגן עדן. ובכניסה השטן חוסם את המעבר,
מים, הוא אומר לי, יין קלה, יין קלה, מים משבע פרוטות שלא החזרת. אתה חייב לבעל האכסניה שבע פרוטות. סליחה, אני מיניתי שליח לפרוע את החוב. מה זה קשור אליי? בדקו אצלי, ראו שמעולם לא נשארתי חייב לבן אדם. אבל מצד שני, אין מצב להיכנס לגן עדן עם חוב של שבע פרוטות. הוחלט בבית דין של מעלו, תינתן לי אפשרות לרדת לבקש מהרב, שידאג לפיראון. אמר לו רב חיים, קיבלתי את השליחות, עלה, תנוח על משכבך. מיד בבוקר, הרוששי וקורא לבחור לפני שחריס, מוישלה, מה עם החוב של שבע פרוטות לבעל האכסניה ההוא? הבחור נבהל, אויבי, פרח לי מהראש לגמרי. אמר לו רב חיים, הידיד שלך אין לו מנוחה למעלה. ותקף אחרי התפילה והסעודה השחרית, נשלח הבחור לפרוע את החוב, והנפטר לא הופיע יותר. למען נחדל מאוי שכיודענו. בשבוע שעבר קראנו עשרת הדיברות, העולם דמם, שור לא גאה, ציפור לא צייצה, המלאכים פסקו מלומר שירה, אומר המכיל את המתים בשאול חיו, אפילו החמה פסקה מהילוכה, הנשמה שלנו פרחה בכל דיבור, ונצרחנו לטל תחייה סמייסי מחדש. אבל ציבור קדוש ויקר, נשמע היטב מה נאמר שם. לא יומן, לא תגנוב, לא תחמוד. ריבונו ישלו אלום, היינו במדרגת נביאים, זה השפה לנביאים? זה השאלה, זה הדיברה לענקי מעלה? התשובה היא כן. הבוי רשך עוקר כליות ולב יודע גם יודע שכאן זה המבחן המעשי לאמונה שלנו. כאן המבחן בשטח לאמונה בבוי רקולוילומים. לא בכדי פרשס איסטרי ומים עד הר סיני תקף נצמדים לפרשס משפוטים. מאחר והמבחן המעשי לאמונה זה פרשס משפוטים. לא הלכות תפילה, לא הלכות הסתלמותי, גם לא הלכות חסד. המבחן הקשה זה הלכות הסנזיקים, הלכות שכנים, מומן המזיק. לצוק אומן ישמרה בו מבורך, זה זכות עצומה. לומר השיות צר לאט בנעימות, זה גיוולדיק סקולדה, הסגולה שלה נפלאה. אבל קשה שבעתיים להיות זעיר בממונות. לכן אומר אבי סלוי, לא בכדי, פרשס משפוטים קודם לפרשס תרומה. לפני שאני נדיב גדול, הגרייסר צדיק, קודם תבדוק האם הכסף שלך ישר לחלוטין. לביתי שתי שקלים, נשארתי חוב לאגן 3.5 שקלים. מי זוכר, מי יכול לזכור בכלל? אם אין לי פנקס קטנטן כל חוב, מי יכול לזכור בכלל? כמה פעמים יוצא, עולים לאוטובוס, מעבירים את הרב-קו. המכשיר קלט, לא קלט, מה נפקה מיני, בדיל ויעבור. אנשולדיק זה גזל.
ואם חבר ביקש ממני לנקב בשבילו, להעביר פעמיים את הרב קו, יין קלה, בעזרת השם אני אחזיר לך. יחזיר לי, מתי הוא יחזיר לי? מושקה, מהקיוסק, נשארתי חייב לו שקל וחצי. בעזרת השם אני אחזיר לך בקרוב. בינתיים יובו אליהו ויבשר. מוריי ורבותיי, למען נחדל מאוישק יודינו. קניתי במקולת שתי חלב, ארבע לבן. עולה לי? 18.30. אני רוצה בארנק 17.5 שקלים. דני, אל תפחד, בעזרת השם מחר עוד 80 אגורות. אני יוצא מהחנות, עובר שעתיים, מי זוכר בכלל? יצאנו מהבסמדרש, השארנו אור, מזגן, מוריי ורבותיי, מים גזל. אומר רבינו ברכי דובו נוירו, פחד פחדים. את הרבינו בחי, עלינו לחזור ולשנן מדי בוקר בבוקר. בואי וראה כמה כוח וגודל מעלה סמידויס, שלא נשתפחו הצדיקים והחסידים, הנביאים, הנוח והאבות הקדושים, בתו ירי החוכמו התכונו והדס, לא נשתפחו בזה, אלא כי אם בתו ירי המידויס, לאוירו יסלונו, כי אין העיקר בחוכמה, אלא יושר המידות. ומחלקים הכי קשים ביושר המידות, זה הנקיות בממונות. רב אברהם גרוז'ינסקי מסלובודקה, הוא נפטר בשואה והשאיר הרב שלושה בנות ובן יוחי. הבן רבי צחוק גרוז'ינסקי המפורסם גר מעל הרב שטיימן בחזון איש חמש. הבת הראשונה ניסה לרב חיים קרייזווירט מאנטוורפן, ועוד שני יתומות לא נשואות. רב חיים הגדול לקח אחריות להשיא את גיסותיו היתומות. בסייעתא דשמיא עלתה בידו, השנייה נישאה למשגיח הגדול רב שלמה וולבה, השלישית לראש ישיבה סלובודקה רב ברוך רוזנברג. הלוואי על כולנו חתנים גדולי ישראל. רב חיים קרייזווירט הגדול, המשגיח העולמי רב שלמה וולבה, והראש ישיבה הענק רב ברוך רוזנברג. סיפר רב חיים קרייזווירט, כשהציעו לי את רב ברוך רוזנברג, נכנסתי למרן החזון איש. רבה, הגיע בחור משנחי כליל המעלות, בחור גאון, בעל חסד יראי שמיים מרבים, שמו ברוך רוזנברג. עצר אותי מרן ושאל, רב חיים, אתה אומר לי גאון, אני מאמין לך, אתה אילוי, יש לך אפשרות לבדוק. אמרתם בעל חסד, גם קל לבדוק, אולי יש לו גמח לענייני כתיבה וכולו. איי, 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 עכשיו נשמע היטב פחד פחדים. פונה החזוני של רב חיים קרייזווירט, אמרתם שהוא מלא עיר השומיים תאוירו. איך בדקתם? 18 סרוקים, מדקדק ומחמיר, שקדן ומתמיד, אילו מעלות נפלאות ביותר.
אבל לא אלו המבחנים לעיר השומיים. אומר החזון איש, המבחן היחיד לעיר השמיים זה איך ברוך רוזנברג זעיר בממון הזולת. זה ורק זה המבחן הגדול, למען נחדל מאוי שקיודנו. סיפור קטנטן, פחד פחדים, לא כל כך נעים, סיפור אישי, אבל אם זה יביא תועלת, הכל שווה. אבא זכרונו לברוכה מתאשפז בבלינסון עם חום גבוה, זיהום חריף, הגוף שלו רעד כעלה נידף, מבקש, מתחנן, יוסלה, תביא לי שמיכה להתכסות. רצתי במסדרונות של בלינסון, מיירתי לארון, לקחתי שני שמיכות, ומיירתי לחסות את האבא. ואז נשמע שעגה מבניין ששה, קומה 8 חדר 20. גנב! גנב שכמוך! השומרים זינקו למקום עם נשקים, לקשו בהכנה לאבא, מי שודד את הרב כאן? מה קורה כמו לרב? מי עושה משהו לרב? אבא הסביר להם על עצמו, אני הגנב. יש לי רשות עם שמיכה אחת, ואני משתמש בשמיכה נוספת. בזמן שלכל חולה ישנה אפשרות רק שמיכה אחת. שתקו, הרכינו ראש, לא הבינו את השפה הזאת. אבא דיבר אליהם ביוגוסלבית. הלכו. ובעצם, האבא זיכרונו לברכה התכוון אליי שאני הגנב. איך לקחת בלי רשות צמיחה נוספת? אני זוכר עד היום, לקח לי זמן להתאושש. לאחר מכן התקרבתי ואמרתי לו, תעתה, אבאלה, כולך רועד, 41 מעלות חום, זיהום חריף, אתה חוי למסוכנה, זה יחמם אותך קצת. נעץ בי אבא את עיניו התארות ואמר לי, יוסלה, קיבלת רשות? אני תיקן, קיבלתי רשות מאות מאחות החיים. היא אמר לי מראש, כל מה שאבא צריך, תיקחו. אומר לי אבא במקום, אז ענאיה בוסין שפיטול, בעל הבית חדש יש לבלינסון, אחות החיית כאן, קיבלת רשות מהמנהל? אין ספק, זה דרגה עצומה, אבל מוי ורבותיי, למען נחדל מאוי שקיודנו. המבחן הגדול האמונה של שבוע שבר שקראנו בפרשת סיסו, זה פרשת משפוטים. יעזור הקדוש ברוך הוא, שנזכה שהממון שלו יהיה כשר בתכליס, ויהיה לכולנו הגות נרב שבס, שבס, שלום ומבוירוך, מתוך נחס, בריאוס ושמחה, ויחסר לכל אחד ואחד, עד בלידה יהיה בשפע גדול, הגות נרב שבס, שלום וברוכה.